שלום לכם, ערב טוב, שבוע טוב. גם הערב אנחנו במשדר מיוחד עם כל העדכונים לקראת ישיבת קבינט הקורונה מחר. עוד ישיבה מכרעת שאולי ממנה תצא החלטה אם ישראל הולכת לסגר לילי או שלא. נהיה גם עם התמונות האלה מכביש מספר 1. שם לפחות 20 מפגינים נגד ראש הממשלה נעצרו בעימותים עם המשטרה אחרי שחסמו את הכביש. וגם עם הדיווחים של כתבינו במוקדים השונים בוושינגטון, בתל אביב ובירושלים וכאן באולפן על כל אירועי סוף השבוע. אנחנו יוצאים להפסקה של דקה אחת בלבד, מיד חוזרים. זה היה של ארכיון הדינוזאורים. הלו? הערב אנחנו בצבע. לא מגזימה. נו כבר, מה נקרא? רגע, אמא. אתם עומדים להתפוצץ בכל רגע. אם לא היה מיקרוגל, הילדים שלי אוכלים פסטרמה עם קרח. איזה תקופה מדהימה. קיצור סיוט. סיפורים מהקורסה, סדרה חדשה, מחר, 10:15, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. מה זה? מדברת לכאן. קודקוד כאן 87, סורים על הטל מבקש, אש עלינו, אש! שעת נעילה, שני בתשע ורבע. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. השידורים במתכונת מיוחדת בחסות קומבודקס, הדור הבא של משככי הכאבים. קומבודקס. לא השיער שלך? ולתאר. זה טרזמה? טרזמה? התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. היארד הבא של תל אביב. יארד תל אביב. קומפלקס חדש בנווה שרת. סווי סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סווי סיסטם, מיטה חכמה. אוראו מציגה. נשנושי אוראו שהם כל כך, כל כך. אין פאנץ', יש קראנץ'. חדש, נשנושי אוראו קראנצ'י. לא השיער שלך, ולתאר. זה טרזמה? טרזמה. תודה שישבתם אלינו. אנחנו פותחים עם התמונות האלה והעימותים בצעדת המחאה נגד ראש הממשלה. כפי שאפשר לראות, אלה תמונות מלפני כמה שעות בכביש מספר 1 בדרך לירושלים. סולימן מסוודה, כתבנו, אתה נמצא עכשיו בגשר המיתרים שבכניסה לבירה. אתה ליווית את הצעדה הזאת, את צעדת המחאה בדרך לירושלים בשעות הצהריים. לפחות 20 בני אדם מפגינים נעצרו שם. בוא תספר מה הפרטים שהיו שם. כן, ערן, ערב טוב. אז ההפגנה נגד ראש הממשלה בירושלים התחילה היום מוקדם יחסית. כמה מאות מפגינים שהגיעו למחלף חמד החליטו לפתוח בצעדה ממחלף חמד, כאמור, לכיוון ביתו, מעונו של ראש הממשלה בירושלים. המפגינים נשאו איתם מיצג, אפשר לראות אותו על המסך של צוללת. כותרת הצעדה הייתה צעדת התקווה הגדולה, והדרישה הייתה לפתוח בוועדת חקירה בפרשת הצוללות. המשטרה לא אפשרה את הצעדה הזאת, ואפשר לראות את התמונות של האימותים. המשטרה פשוט ניסתה לעצור את המפגינים, להחרים את המיצג. הם עצרו בדרך לפחות כ-20 מפגינים, ובכל זאת המפגינים המשיכו. איתנו אחד המפגינים, עורך הדין גונן בן יצחק. גונן, שלום לך. המשטרה אומרים, אנחנו גם שמענו אותם בראיונות, שהם הודיעו לכם מראש שלא תהיה צעדה, אבל אתם בכל זאת צעדתם. מה היה הדיאלוג עם המשטרה? אני פניתי למשטרה בצורה רשמית במכתב ביום שני. אני קיבלתי תשובה מהמשטרה, תשובה שלילית, בחמישי אחר הצהריים. בפועל קיבלתי את זה אני בערב. ביום שישי עדיין ניסינו לתאם את העניין הזה. תראה, בסוף המשטרה עסוקה כל הזמן
בלייצר עלינו את חופש ההפגנה. אנחנו כל הזמן נמצאים באימותים עם המשטרה. פעם אחת הם אומרים אסור להשמיע מוזיקה, פעם אחת אסור לצעוד. אני כותב אותך גונן, כי הטענה שלהם אומרת שמדובר בכביש ראשי, והצעדה שם היא מסכנת גם את המפגינים וגם את, את הנושאים. זה לא הגיוני? ברור, סולימן. כשיש מרתון ירושלים, אז אין בעיה. וכשיש מחאה נגד נתניהו, אז יש בעיה. כלומר, הבעיה נפטרת כשזה נוח להם, ויש בעיה בטיחותית. אז משטרת ישראל צריכה להבין שהיא צריכה בין היתר לתת לנו את האפשרות להפגין, והיא צריכה כל הזמן לעמוד על המשמר של חופש ההפגנה. אתה צעדת כל הדרך, מה היה שם? מה ניסתה המשטרה לעשות למפגינים? תראה, זה מגוחך. המשטרה גילתה כל כך הרבה נחישות, והייתי אומר היסטריה, אל מול מיצגים של צוללות מפלסטיק, במקום שכשהיו צוללות אמיתיות, זה לא כל כך זיז למשטרה. אז אני מציע למשטרה לחקור את פרשת הצוללות, את הצוללות האמיתיות, את הצוללות שזה כלי הנשק היקר ביותר של מדינת ישראל, ולא להתעסק עם כמה צוללות פלסטיק על כביש מספר אחת. אני חושב שלכולנו זה יהיה יותר טוב. הצעדה ממשיכה לבלפור. כמה מפגינים נעצרו? במשטרה אומרים 18 מפגינים, המפגינים אומרים לפחות 20. אתה מייצג גם חלק מהמפגינים. כמה נעצרו? עורכי הדין דניאל חקלאי וגבי לסקי, שכרגע מטפלים בעצורים, דיווחו לנו על 24 מעוכבים. אנחנו לא יודעים כרגע כמה מהם יעצרו בהמשך, אבל כרגע 24 אנשים נחקרים במשטרת מבשרת ציון, ואני מקווה שהם ישתחררו מהלך הלילה. אוריאל בן יצחק, תודה רבה לך. תודה. כן, איראן, אז אלה הדברים. כפי שאתה יכול לראות, יש כמה מפגינים שהגיעו לכאן, וחלק גדול גם הגיעו לפני כן, והם פשוט התחלקו לקבוצות, והם ממשיכים לכיוון מעון ראש הממשלה בבלפור. הפגנה מספר 21, שבוע אחרי שבוע. זאת תמונת המצב כרגע כאן בירושלים. איראן, אנחנו כמובן נמשיך לעדכן מבלפור, בהמשך הערב. תודה רבה, סולימן מסעודה, שמתלווה להפגנה. הפגנת המחאה נגד ראש הממשלה עכשיו בירושלים. ואפרופו המחאה נגד נתניהו ונגד מדיניות הממשלה, מחר בקבינט דיון על קבינט הקורונה, כמובן דיון על האפשרות להטיל עוצר לילי. יערה שפירא, כתבתנו בכנסת, ראש הממשלה נתניהו דוחף לקיומו של העוצר הזה, למה? כן, דוחף בהחלט. בעצם, תראה, אנחנו כבר שבוע עדים לישיבות קבינט שמדברים בהם על שלושה צעדים מרכזיים שאפשר לעשות כדי לצמצם את התחלואה. עוצר לילי, כנסות, שזה אנחנו יודעים תקוע במריבות הפוליטיות בין ראשי יהדות התורה לבין נתניהו, והגדלה משמעותית של מספר הערים האדומות, מדברים על בערך ל-20-25, משהו כזה. אז יש מתנגדים לזה, גנץ מתנגד לעוצר הלילי, זה אנחנו יודעים, רבים אחרים מתנגדים להגדלה של הערים האדומות, ולכן נהגה איזשהו פתרון פשרה שכבר מתחילים לדבר עליו בקבינט, שאומר, נעשה עוצר לילי, אבל רק על הערים אדומות וכתומות, בלי נתניהו יקבל? בלי להגדיר את הכתומות כאדומות. כלומר, לא להגדיל את מספר הערים האדומות. אבל זה... את הרעיון הזה של עוצר לילי רק על ערים אדומות או כתומות, אנחנו יקבל? אנחנו נצטרך לשמוע ביום ראשון בישיבת הקבינט, אבל אני שומעת כן משרים בקבינט שזה נראה להם כמו דבר שמוסכם על כל הצדדים. יכול להיות שנראה פתרון מהסוג הזה. אוקיי. פרופסור גילי רגב, מנהלת היחידה למניעת ובקרה, למניעה ובקרה של זיהומים במרכז הרפואי שיבא, שלום. אנחנו הזמנו אותך כדי לשאול כמה וכמה נקודות, כמובן תכף נדבר על החיסון, אבל קודם כל העוצר הלילי. כשבודקים את השימוש או את היעילות של העוצר הלילי במקרים אחרים באירופה, מה מוצאים? מוצאים שזה לא יעיל, ולכן אני מאוד מקווה שמחר ההחלטה תהיה נגד הדבר הזה. יש בזה איזשהו היגיון, המחשבה היא כמובן שאם הרבה מאוד פעילויות חברתיות של התקהלויות מתקיימות בערבים ובלילות, אם זה צעירים שהולכים לברים או לפאבים, אם זה כמובן חתונות, כל הדברים האלה הם בערב ובלילה, ולכן המחשבה, משם באה המחשבה שאולי עם עוצר לילי נעצור את הדברים מהסוג הזה, שהם באמת אולי הבעייתיים ביותר. אבל למדנו מאירופה, יש לנו ניסיון גם בצרפת, גם בלונדון, זה לא עובד, חבל על הדבר הזה, זה פשוט לא עובד, לא בערים אדומות ולא בכלל, ולכן לדעתי אני מאוד מקווה שמחר יוחלט אחרת. אנחנו עוקבים אחרי נתוני התחלואה, וכמובן עוקבים אחרי מה שקורה, בכל מה שקורה למקדם ההדבקה שמתקרב לאחד, הוא כבר אחד, יש מקומות שאפילו יותר מאחד. מה כן עוזר, אם לא עוצר לילי, מה כן? אז קודם כל צריך לחשוב איך, כרגע מה הבעיה היא שכן פתחנו את הגנים, כן פתחנו את כיתות א' ב', ו...
אין מה לעשות. כמה שזה הדבר אולי הכי חשוב לפתוח אותו, זה גם המקום הכי בעייתי. בתי הספר והילדים זה המקום הכי בעייתי, כי הם נפגשים ביחד, הם לא מקפידים על מסכות, הם מתקהלים, הם מתחבקים, הם משחקים אחד עם השני, ולכן הדבר הזה הוא הכי יש בעייתי. יש נתונים מעודכנים, מסקרים שעושים ברחבי העולם לגבי עצם העובדה שילדים וילדים קטנים, פעוטות, מדביקים או לא מדביקים יותר? כנראה יש עוד ועוד רמזים שילדים מדביקים פחות מאשר מבוגרים, נוער אולי אפילו דווקא יותר, אבל, והם כמובן חולים פחות, אוקיי? זאת אומרת, התחלואה שם פחות, ולכן יש איזשהו עניין של בואו נפתח, כי הם לא ידבקו ולא יהיו חולים נורא, או זאת אומרת, הם ידבקו, אבל אולי הם לא יהיו נורא חולים. הבעיה היא שהם מדביקים אחר כך את בני ביתם. ואז זה בעצם מוקד שבו כולם נדבקים, מדביקים אחד את השני, לא מאתרים את זה בזמן, כי רובם יהיו אסימפטומטיים, בלי תסמינים, ורק אחר כך, כשכבר תהיה תחלואה מאוד גדולה, כמו שראינו בגימנסיה בירושלים, אז זה יעבור הלאה, וכבר נהיה בהתפרצות. זהו, והופ, חזרנו כבר לסגר השלישי, או לגל השלישי, שלא יגיע, אבל אנחנו כנראה צריכים להיות מציאותיים. פרופסור רגב, תישארי איתנו, כי אנחנו, יש לנו עוד הרבה שאלות אלייך. בעוד הממשלה נערכת לאפשרות, כפי ששמענו, של הגבלת התנועה בשעות הלילה, לאורך שעות היום, היום, שבת, יצאו רבבות ישראלים למוקדי הטבע והבילוי, רגע לפני ההגבלה האפשרית, וגם רגע לפני שהגשם, החורף, חוזר במלוא עוזו. איתי שיקמן, כתבנו, אתה בנמן תל אביב. איך זה נראה שם עכשיו, איתי? שבוע טוב, רן. בנמל תל אביב יש תנועה ערה מאוד לאורך כל היום הזה של אנשים, של קונים. גם בחנויות האוכל אנחנו רואים פה תורים מאוד ארוכים, אבל גם בחנויות הבגדים, אלו שבוחרות לפתוח, הן אומנם מכניסות ארבעה אנשים בכל פעם, אבל התורים בחוץ, אנחנו רואים תורים מאוד ארוכים, צפיפות מאוד גדולה. ואגב, רן, אנחנו רואים פה גם עוד כל מיני פעילויות שצריך לשאול האם מותר להפעיל אותן או לא, כמו איזושהי קרוסלה גדולה כאן שמופעל כאן בנמל, שאנחנו רואים הרבה ילדים שעולים עליה כמובן בתשלום, אז אמנם מנקים אותה אחרי כל סבב, אבל בכלל צריך לראות האם הדבר הזה הוא תקין. ובאופן כללי, הרבה מאוד אנשים מנצלים את היום השמשי שהיה היום, יצאו החוצה גם לטבע, גם למרכזי הקניות, אלו שנפתחו כחוק, וגם אלו שנפתחו לא ממש כחוק. עדיין, למרות האכיפה, בעלי החנויות כן בחרו לפתוח, להפר חלקם לפחות את ההנחיות. זאת תמונת המצב כאן מתל אביב הערב. אוקיי, תודה רבה לך, איתי שיקמן, ואיתנו כאן נוב ראובני, כתבנו לענייני בריאות, ערב טוב, שבוע טוב. ישראל חותמת עם חברת פייזר על הסכם לרכישת 5 מיליון חיסונים. 8 מיליון מנות חיסון ל-4 מיליון אזרחים. אוקיי, זה המספר. אז מי דיבר על 5 מיליון? אני הבנתי שהיה איזה עדכון, והם עלו, ירדו. עכשיו אנחנו מדברים על 8 מיליון מנות חיסון, למעשה ל-4 מיליון אזרחים, אבל עדיין מה זה אומר מבחינת מספרים, שאם יש 4 מיליון מנות... כל אזרח שירצה להתחסן בחיסון הזה יצטרך לקבל למעשה 2 מנות חיסון, ולכן אם רוכשים 8 מיליון מנות חיסון, זה יספיק לחסן 4 מיליון אזרחים. אלה הסכומים שמדברים עליהם כרגע. אבל זה לא אומר שהם יגיעו בקרוב. זה לא אומר שהם יגיעו בקרוב, למעשה כן מדובר על כך ש... אם יתקבלו כל האישורים הדרושים, בזמן הם יכולים להתחיל להגיע הנה בתחילת שנת 2021. מדובר על משלוח ראשון בינואר של כחצי מיליון מנות, כאמור, זה ל-250,000 אזרחים. אבל יכול להיות שעדיין מוקדם לדבר כבר על הגעה של החיסונים האלה, כי למעשה הכל מתבסס על הודעה של חברת פייזר שהוציאה את ההודעה הזו עוד לפני שהסתיים השלב השלישי של הניסוי. זאת ההודעה הכללית שהחיסון יעיל. אבל אני רוצה לשאול אותך, מה לגבי תגובה של חברת פייזר על ההודעות של יצאו מלשכת ראש הממשלה, על כך שנחתם הסכם? עד כמה אנחנו רואים גם בהודעות שיוצאות מפייזר, שאוטוטו החיסון כאן? תראה, גם פייזר כמובן ברכה על ההסכם הזה, ואמרה שניתן לראות כאן כבר שביב של תקווה, ובאמת מנסים להראות כאן איזושהי אופטימיות, ויכול להיות שיש מקום לאופטימיות, אבל הניסוי בחיסון הזה עדיין לא הסתיים, התוצאות עדיין לא הגיעו במלואן, וגם כשיגיעו צריך לקבל את אישורי ה-FDA, את אישורי הרשויות בישראל, ואחר כך גם להצליח להיות מוכנים לקבל את החיסון הזה כאן בישראל, מבחינת קירור, שינוע, מדיניות, כל הנושאים האלה עדיין לא גמורים ומוסדרים. אז נוב ראובני, יש לנו מומחית באולפן, פרופסור רגב, כשאת עוקבת אחרי הדיווחים, ואחרי מה שאת כבר רואה שקורה עם פייזר ברחבי העולם, עד כמה באמת השמחה במקומה, או עד כמה נכנסנו כולנו, כמו רבים אחרים בעולם, לאופוריה, ועד כמה המקום אולי להנמיך את הציפיות?
אז דקה לפני שאני אנמיך את הציפיות, אני כן אגיד שההודעה הייתה בהחלט מרגשת. זאת אומרת, זה ממש הייתה פעם ראשונה... את זה אמרו כולם, אבל... שהתרגשתי, חברת פייזר היא גם חברה מאוד גדולה, היא עם הרבה מאוד ניסיון בחיסונים, כלומר, בהחלט מאוד מאוד מרגש לשמוע כזו הודעה, אבל באמת צריך טיפ-טיפה להנמיך את הציפיות, בוודאי שאין פה מקום לאופוריה. אני סקפטית מאוד אם בינואר אנחנו נראה פה חיסונים, אולי... ונניח בינואר מגיעים החיסונים. איך הממשלה, איך משרד הבריאות צריך לחלק את החיסון? האם הוא צריך לקבוע את הקטגוריות של אזרחים שבסיכון? האם הוא צריך לקבוע את זה על פי גילאים? האם הוא צריך לקבוע את זה על פי אוכלוסיות? איך עושים את זה? אז זה דבר שדווקא אנחנו מכירים, אנחנו מכירים את זה גם מחיסוני השפעת, יש סדרי עדיפויות, את מי אתה מחסן? אתה מחסן מצד אחד את המטפלים, את הצוותים שעובדים וצריכים להיות והרבה מאוד חשופים לחולי קורונה. מצד שני, אתה מחסן כמובן את האוכלוסיות בסיכון. אחת הבעיות שבאוכלוסיות בסיכון, אנחנו הרבה פעמים החיסון הרבה פחות יעיל, אז אתה צריך לחסן אולי את אלה שסובבים אותם, בין אם זה בני משפחותיהם או... זה לא פשוט, אבל לעניין הזה יש פתרון. אני סקפטית עדיין שיגיעו בכמות מספקת מנות חיסון בינואר, אני מאוד אופתע אם בסתיו הבא כולנו נהיה מחוסנים, לדעתי זה כבר תחזית אופטימית. כלומר, כמעט עוד שנה מהיום. אז אני חושבת רק בכל זאת שאנחנו צריכים להבין איך לחיות עד אז. זה נהדר שיש אור בקצה המנהרה, אבל הדרך עוד ארוכה. אבל פה נשאלת השאלה, האם הדיבור של כולנו, כולל כאן באולפן, על זה שאוטוטו החיסונים מגיעים, גורם מבחינה פסיכולוגית לציבור להגיד, תשמעו, זה אוטוטו קורה, אוטוטו החיסון פה, זה לא יקרה באביב, זה קורה עכשיו בינואר. אפשר קצת להוריד את המסכה, אפשר קצת לזלזל בהנחיות. את מרגישה שיש איזה אפקט פסיכולוגי? אני עוד לא מרגישה אותו. אני גם, שוב, תמיד בסביבה של עוד רופאים או צוות רפואי בבית חולים, שאנחנו מאוד מאוד מודעים ומאוד זהירים, אז אולי אני לא הבן אדם לומר האם ברחוב זו האווירה. אני מאוד מקווה שלא. ובוודאי שאין סיבה שזה מה שיהיה. טוב, יישארי עמנו, פרופ' רגב, אנחנו עוד נשוב אליך לעניינים שקשורים במה שקורה עם הבריאות כאן והקורונה וההתמודדות עם הקורונה בישראל. בינתיים, עניינים אחרים עכשיו, הניו יורק טיימס מדווח הלילה שישראל, לבקשת ארצות הברית, חיסלה על אדמת איראן את מספר 2 בארגון אל-קאידה. נתן גוטמן, כתבנו בוושינגטון, האם כבר יש אישור לדיווח הזה ממקורות רשמיים? לא, אין לנו אישור, מדובר על דיווח שמתבסס על מקורות אמריקנים עלומים, אבל אין אישור מאף אחד הצדדים המעורבים. לפי הדיווח, החיסול הדרמטי הראה לפני 3 חודשים. בכיר אל-קאידה, המכונה אבו מוחמד אל-מסרי, נסע במכוניתו ברחובות טהרן, כשלצידו ביתו מריאם. אל השניים התקרבו אופנוענים רכובים והתנגשו בהם ביריות מטווח קצר. תחילה ניסו הרשויות להסתיר את דבר ההתנגשות וטענו שמדובר בחיסול. חיסול של פעיל חיזבאללה לבנוני, אבל עכשיו לפי הדיווח הזה מתברר שמדובר בבכיר באל-קאידה שהיה מבוקש בארצות הברית משך שנים. הוא נחשב למעורב מרכזי בפיגועים בשגרירויות האמריקניות באפריקה בסוף שנות ה-90, וארצות הברית ניסתה לתפוס אותו מאז. כמה שאלות מעניינות שעולות בעקבות הדיווח הזה. ראשית, המעורבות של איראן בנושא הזה. עד כה חשבנו שאיראן היא יריבה של ארגון אל-קאידה. כעת מתברר שהבכיר הזה, מספר 2 בארגון, קיבל חסות באיראן עד שנת 2015, וכמובן האלמנט השני, העובדה שישראל רוצה חיסולים לבקשת ארצות הברית. תודה נתן בוושינגטון. רונן ברגמן, העיתונאי מידיעות אחרונות, חתום גם בניו יורק טיימס על הידיעה הזאת, הוא גם עיתונאי בניו יורק טיימס. שלום רונן, תודה שאתה מצטרף אלינו. תכף אני רוצה לשאול אותך לגבי הנקודה המעניינת שארגון אל-קאידה הסוני מקבל מקלט באיראן השיעית, אבל קודם כל כמה מילים על אבו מוחמד אל-מסרי, זה הכינוי שלו, מה אנחנו יודעים עליו? כן, אז שמו אחמד אבדאללה, זה שמו האמיתי, ואל-מסרי זה כי הוא מצרי, וכינוי שדבק בו כשהוא יוצא עם הקבוצות הראשונות להתנדב באפגניסטן בתחילת שנות ה-80 לעזור למוג'הידון המקומיים כדי להילחם בתמיכת ה-CIA אז בנוכחות הסובייטית. כשהמלחמה נגמרת בניצחון גדול שלהם, צריך לומר, הם למדו שם איך כוח גרילה מיומן, מאומן ונחוש יכול להביס אימפריה, גם אימפריה כמו האימפריה הסובייטית. המצרים לא נותנים לו לחזור. הוא בעצם נתקע באפגניסטן יחד עם רבים מחברם, ומצטרף לגרעין המקים של
אז עוד לא קראו לזה בשם הזה, בהמשך כן, של מה שאנחנו מכירים בתור אל-קאידה, שב-96 כבר מקבלת צורה ארגונית, ומתוך 170 החברים, הגרעין המקים הוא במקום השביעי. בעצם, כמעט מהרגע הראשון, בגלל הניסיון הגדול מאוד שיש לו, שאת חלקו הוא קיבל מהמודיעין האמריקאי, בגרילה, בלוחמה בעזרת טילים, הפלת מטוסים, ארגון של כוחות ופיגועים וכאלה, חבלה זהירה, הוא ממונה לרמח המבצעים של אוסמה בן לאדן. הוא זה שבשמו של בן לאדן יוצא גם לסומליה ומלמד שם את האנשים של הידיד איך להשתמש בטילים. אנחנו מכירים את הסרט בלק הוק דאון, זה הסיפור הזה, המלחמה על מוגדישו. רונן, אבל אנחנו יודעים שבהמשך השם שלו נקשר לפיגועים בטנזניה ובקניה, כן. יותר מ-200 הרוגים באותם פיגועים. אני רוצה ברשותך להתקדם לנקודה המעניינת כאן. הדיווח בניו יורק טיימס שאומר שהאיש הזה, גם אם ידיו מגועלות בדם של אמריקנים, לא רק בישראלים, אבל בעיקר אמריקנים, הרי שהפעולה לחיסולו הייתה פעולה ישראלית. בוא תסביר בבקשה את טיב הקשר הזה, את העובדה שקבלנית הביצוע במקרה הזה היא ישראל, כך לפחות על פי הדיווח. עד כמה זה נהוג שאמריקנים פונים לישראל לחסל טרוריסטים שהם אמריקנים רוצים לחסל אותם בעצמם? הדיווח שלנו בניו יורק טיימס מתייחס, אנחנו נוקבים במספרם של 4 מקורות שונים, מקורות מוושינגטון, מקורות מודיעין אמריקאים, שאישרו בנפרד גם את זה שהוא היה, הוא הספציפי היה אל-מסטרי, המטרה לחיסול, למרות שהוא השתמש בזהות אחרת, הרי הוא השתמש בתיעוד שהמודיעין האיראני נתן לו של איזה היסטוריון לבנוני, אבל הוא, אל-מסטרי, היה המטרה להתנגשות. והמקורות בוושינגטון אומרים שמי שביצע בסופו של דבר התנגשות היו סוכנים ישראלים. עכשיו, זה מה שכנראה הוא צירוף של יחסים קרובים מאוד בין קהילות המודיעין של שתי המדינות, ויכולת, הייתי אומר, ברמה הגבוהה ביותר, יוצא דופן, של, ואין ארגון אחר, של המוסד, ככל הנראה, בהסתמך על הדברים שהגיעו מהמקורות הזרים. האם אבל להערכתך, ואנחנו חייבים לקצר כאן, רונן, האם להערכתך מדובר בסוכנים ישראליים שמוצאם בישראל, או בסוכנים מקומיים שפועלים בשירות המוסד באיראן? מה להערכתך בסיפור הזה? אני אקצר, כי אין לך זמן, ואני אומר שתעבור לשאלה הבאה, או שנסיים בזאת, אני לא יכול לענות על זה. אתה לא יכול לענות. טוב, השארת אותנו במתח, כמו כל הסיפורים שקשורים בחיסולים האלה. תודה רבה, רונן ורגע. אבל בכל מקרה, צריך להגיד שמישהו, העובדה שאחרי 22 שנה, בדיוק על היום, על היום של הפיגועים בשגרירויות, 7 באוגוסט, מישהו הצליח להגיע לאיש הזה, שנמלט וחיפשו אותו והיה ראשון למבוקשים, רמח המבצעים שהוא עושה מבינה למי שהיא ידע לאתר אותו. סימני שאלה לגבי מי רצה ומה עומד מאחורי, או מי עומד מאחורי החיסול הזה. תודה רבה, רונן. תודה רבה שאתה איתנו. תודה רבה, רונן ברגמן, כאמור, עיתונאי ידיעות אחרונות, וגם ניו יורק טיימס, אחד החתומים על הידיעה הזאת. אנחנו שבים אליך, פרופסור גילי רגב. היום למעשה מתחיל נחמן אש, הפרויקטור החדש, אחרי רוני גמזו, בתפקידו, הוא נכנס לתפקידו. כשאת מסתכלת על הפרויקטורים ועל הפרויקט של הפרויקטור, עד כמה בכלל אפשר לומר שלפרויקטור יש סמכויות שהוא יכול להשתמש בהן עכשיו כדי למנוע את הקורונה, או שכשמדובר במאבק מול פוליטיקאים אין לו סיכוי? תראה, במאבק מול הפוליטיקאים אין לו סיכוי, זה נכון, זה בטוח. זה שיש מקום לפרויקטור, אני חושבת שיש מקום, מכיוון שכמות המעמסה ועומס הדברים שצריך כרגע לטפל בהם בנושא הקורונה הוא כל כך רחב, שאם יש בן אדם, ושוב, את נחמנה שאני גם מכירה עוד מימי ההתמחות שלנו ביחד, הוא בן אדם ערכי ומצוין, מישהו כזה שיפעל ועוד תוספת כוח אדם כזה, בוודאי שיכול לעזור. מה צריך להיות היעד העיקרי של נחמן אש בהכירו ובהכירך את כל הכשלים שנתקל בהם פרופסור גמזו? לדעתי פחות במאבקים מול הפוליטיקאים במה להשאיר, מה לסגור, אלא יותר על איך חיים לצד הקורונה. אני השבוע אמורה להציג לו את הפרויקט שלנו שהתחלנו בשיבה, שנקרא פרויקט חיים בטוח, עם בתי ספר. Mm-hmm. איך לפתוח בתי ספר בצורה בכל זאת בטוחה, תוך כדי בדיקות. אלה סוג הדברים שלדעתי צריך להתחיל להתעסק איתם. איך אנחנו חיים עם זה? עד שיגיע החיסון, כי כמו שאמרנו, זה עוד לא כל כך קרוב. זה באופק, אבל עוד לא כל כך קרוב. פרופסור גילי רגב, תודה רבה שבאת אלינו לאולפן. תודה רבה על הדברים האלה.
שר החינוך, אפרופו הקורונה, שר החינוך יואב גלנט אומר הערב שוב שחזרת כיתות ה' ו' וי' א' י' ב' לבתי הספר הכרחית כבר בשלב הנוכחי. גם המתווה שהכינו השבוע במשרד החינוך מתייחס רק לשכבות הגיל הללו, אבל בינתיים יש מי שמרגישים ששכחו אותם בבית. איתנו שניים, תלמידי כיתה ט' בתיכון לאומנויות בירושלים, אביה יענה, נכון? אגיתי נכון את שמך? ושחר איגוס, שלום לך. אתם יכולים להוריד את המסכה, כרגע לפחות בזמן השיחה איתנו. תחושה שמשהו, איך אמרנו, איך נקרא את הסרט הזה? Home Alone. שכחו אותם בבית, שכחו אותנו בבית. ואת מספרת שאת נהנית מאוד עם הזום, את חושבת שהזום מועיל, אפשר ללמוד דרך הזום, אבל מבחינה חברתית את מרגישה שמשהו מתפספס, נכון? אני חושבת שאנחנו צריכים לחזור בית ספר. אנחנו מתגעגעים מהמפגש החברתי, לזה שאנחנו מדברים בהפסקות, שוחקים בהפסקות, אוכלים ביחד. אני באמת חושבת שזה דבר שמאוד חסר לנו, ואנחנו מאוד רוצים לצאת מה חסר לך בעיקר? חסר לראות את החברים שלי, חסר לראות את החבר הכי טוב שהיא שחר. אני מבין שאתם נפגשתם פה אחרי תקופה ארוכה שלא נפגשתם כבר הרבה זמן, נכון? כן. מה לא מבינים שם למעלה, להערכתך? מעבר לעניין שזה חשוב מאוד למנוע את ההדבקות בקורונה, אבל מה הנזק אולי החברתי-פסיכולוגי שנגרם לכם, כיתות ט' והכיתות שנשארו מאחור? זה מאוד מאוד קשה לא לראות את החברים, במיוחד שאנחנו מול הזום כל היום, וזה מאוד מאוד קשה להתרכז מול הזומים, וכן, אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חשוב שאנחנו נחזור לבית ספר. שחר, דיברתי איתך לפני השידור, אתה אמרת דבר מעניין, אמרת, אני חושב שאנחנו כן צריכים להישאר בבית, כי ההדבקות האלה מסוכנות מאוד, חסר לך העניין החברתי, אבל אמרתי, ואז שאלתי אותך, אז למה אי אפשר לסמוך עליכם, על כיתות ט', ואתה אמרת, אולי לגביך, אולי לגבי חברים שלך, לא, אי אפשר לסמוך, זה מסוכן, עדיין זה מסוכן, אנחנו לא תמיד עוקבים אחרי ההנחיות, אז מה התשובה? נכון, אנחנו התלמידים, אנחנו לא מבינים מה זה הקורונה, מה המציאות, אנחנו באים לבית ספר, מתחבקים, מדברים אחד לשני, והם מורידים את המסכות פתאום, שזה העניין המפחיד. אני, למשל, באמת אדם שמאוד מפחיד מהקורונה. בגלל זה אני חושב שהממשלה צריכה למצוא פתרון כדי שנוכל להיפגש בצורה בטוחה. בצורה שלא נדביק אחד את השני. איך אתה מתמודד עם הזום, עם הלמידה בזום? מאוד לא קל. זה כל בוקר לקום, עיניים ישר בתוך המסך, גם לא בריא לגב. אני למשל בתחילת הגל הזה, היה לי בעיה מאוד גדולה עם הזומים, גם לאחים שלי היו זומים. הסתדרנו עם שתי מחשבים בהתחלה בבית, והבית ספר באמת סידה לי מחשב פרטי, כי הוא הבין את הבעיה, את הקושי עם הזומים. ואחרי תקופה מאוד ארוכה שאתם בבית, אתה פוגש כאן היום את אביה. איך התחושה? קודם כל זה מאוד כיף בשבילי. אתם מדברים המון בטלפון, נכון? אבל לא נפגשים פיזית. נכון. כי באמת המפגש איתה ועם החברים בזום, זה לא באמת מרגיש כמו מפגש עם החברים והמורים בבית ספר. כי בבית ספר מה שאנחנו, כמו שאמרה, מצחקקים אחד עם השני, אוכלים יחד, מטיילים, בשיעור מפריעים, נגיד למורה מפריעים לשיעור. ובזום אנחנו פשוט שמים את עצמנו על השטק, לא מדברים, לא כלום, וזה מייאש. אין, אביה, בשיחות בזום, בכיתה, כשהשיעור מתנהל בזום, לא מעלים לפעמים את העניין של, היי, אנחנו מתגעגעים, אנחנו צריכים לחזור. אתם לא מעלים את זה מול המורים, למשל, שאתם רוצים לראות אפשרות, אולי אפשר להיפגש? כן, לפעמים המורים אומרים לנו שכאילו שהם רוצים לעשות איתנו מפגשים ומאוד מקווים שזה יקרה. וגם אנחנו לפעמים אומרים להם שאנחנו גם מתגעגעים מאוד לחברים שלנו, ולצאת לבחוץ ולראות אותם באמיתי ולא כל הזמן בטלפון. אם הייתי יכולה עכשיו לפנות אל המצלמה, ולפנות אל שר החינוך גלנט. מה היית אומרת לו על זה שאת כבר כמה זמן בבית? מאז ספטמבר? כן. מה היית אומרת לו? הייתי אומרת לו שאני מאוד רוצה לראות את החברים שלי, ואני רוצה לדבר איתם, ופשוט להיות איתם בהפסקות, ולהיות איתם בבית ספר, ואני התגעגעת לימים האלה שהייתי קמה, לוקחת את התיק שלי ופשוט באה לבית ספר. משתפים, החברים שלך, שחר, משתפים אותך במה שעובר עליהם מבחינה נפשית, מבחינה חברתית, העובדה שכל כך הרבה זמן בבית ולא נפגשים? זה פחות, כל אחד סגור עם עצמו. בבית ספר יותר פתוחים, כאן אנחנו כל אחד בבית שלו. אז את מי אתה משתף? את ההורים? את ההורים ואת המורים גם בזום, אנחנו פתאום אומרים, קשה לנו, קשה לנו. המורים כן מבינים אותנו, אבל עדיין קשה למצוא פתרון לנושא הזה.
ואם אתה היית יכול לפנות לשר החינוך, מה היית אומר לו? כמו שאמרתי, למצוא פתרון שיראה שגם אנחנו כאן, שגם לנו יש מצוקות, ושיתחילו להתייחס אלינו ברצינות. נאחל שלא ישכחו אתכם יותר בבית. שחר ואביה, תודה רבה שבאתם לאולפן. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה של דקה אחת בלבד, מיד חוזרים.